שלום לכולם. תודה לרקפת אמסלם וליאיר דלל ששרו את מי האיש החפץ חיים. שלום עליכם, ערב טוב לכולם. אני מאוד מתרגש להיות כאן היום. שמי ג'מיל קסס, אני ממחנה פליטים דהישה. אהלן וסהלן ג'מיל, מן דהישה. אני מיטל לוקוף, מן הרפוץ.
الصحافه في حركه مقاتلين من اجل السلام. نحن منفعلين جدا ان نقف هنا هذا المساء ان نشاهد هذا الحشد الجماهيري الذي حضر. هذه هي السنه العاشره التي نجتمع فيها معا اسرائيليون وفلسطينيون لكي نتذكر ان الحرب ليست قضاء وقدرا، وان امكانيه تغيير الواقع منوطه بنا. אנו פעילים בתנועת לוחמים לשלום, ואנחנו מאוד נרגשים להיות כאן הערב, לראות את המוני האנשים שהגיעו. זו השנה העשירית שאנו מתכנסים יחד, ישראלים ופלסטינים, כדי לזכור שהמלחמה אינה גזרת גורל, ושהיכולת לשנות את המציאות אינה בידינו. כולנו, ישראלים ופלסטינים, קורבנות של הסכסוך, של הכאב והאובדן, אבל גם מחולליו. אנחנו ישראליון ופלסטיניון ضحايا الصراع والألم والفقدان ولكننا نحن صانعون. השנה שילמנו מחיר כבד. יותר מ-2,000 פלסטינים ועשרות ישראלים הצטרפו למעגל השכול. אלפי פצועים, בתים הרוסים ופחדים שימשיכו לרדוף את ידי המלחמה הזו, פלסטינים וישראלים, כל חייהם. כבר מתחילים לדבר על המלחמה הבאה כאילו היא בלתי נמנעת. לכן עלינו האחריות לשבור את מעגל האלימות. هذه السنه دفعنا ثمنا باهظا اكثر من 2000 فلسطيني وعشرات من الاسرائيليين انضموا الى دائره الفشل والفقدان والالاف من الجرحى والبيوت المهدمه والرعب الذي سيواصل مطارده اطفال هذه الحرب فلسطينيون واسرائيليون مدى الحياه. ونتحدث عن الحرب القادمه وكأنها لا يمكن الحيلولة دونها، لذا فإن كسر دائرة العنف تقع على عاتقنا. בדרך כלל אירועי לוחמים לשלום מתנהלים בעברית ובערבית בו זמנית. הערב חלק מהתרגום לערבית יתנהל באוזניות בתוך הקהל. الآن أدعو للمنصة إيريس سيجر ثم المرحوم نمرود عضو منتدى العائلة الفكلة. מזמינה לבמה את איריס סגב, אמרו של נמרוד, זכרו לברכה, חברה בפורום המשפחות השכולות. שלום, ערב טוב. אני איריס סגב, מראש פינה, מושבה הגלילית, השורשית, ההיסטורית. שם נולדתי, גדלתי והתחנכתי. ואת ביתי ומשפחתי גם הקמתי שם. כבר מגיל מאוד צעיר לקחתי חלק פעיל בטקסי זיכרון. בכיתה ג' או ד', מישהו גילה את כישורי הקריינות שלי, וקיבלתי בגאווה גדולה את אותו שיר לקרוא מדי שנה. הנה מוטלות גופותינו, שורה ארוכה ארוכה. פנינו שונו, המוות נשקף מעינינו, איננו נושמים. קבים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר. גדלתי והפכתי להיות רכזת התרבות של ראש פינה של המושבה, עורכת הטקסים. בעצמי בחרתי את הקריינים, את הזמרים, את הנגנים, את הטקסטים הכי יפים ומרגשים. ושוב מישהו קרא, לא אני, את השיר הזה של חיים גורי, הנה מוטלות גופותינו. ראה אמותינו שכוחות ושותקות, וראינו חונקים את בכיים, ומפץ רימונים מקרוב ודלקה, ואותות מבשרים שערה, האומנם תטמינונו כעת? והנה אני, אחרי עוד שנים, והמילים של השיר הזה, ראה אמותינו שכוחות ושותקות, הן אני, נמרוד, בני, בחורי, יפה התואר, מלא תבונה, אוהב האדם והאדמה,
נהרג במלחמת לבנון השנייה באוגוסט 2006. המילים קווים נגוהות אחרונים והערב צונח בהר הופכות להיות המילים שלי. הערב שלי צונח בהר שלי, ובתוך החושך הזה אין בוקר ואין יום, ואני מבינה פתאום, אני מבינה שזאת הייתה ההצגה הטובה בעיר. המשמעות האמיתית הסתתרה לה אי שם. הנה מוטלות גופותינו. זאת לא הצגה, זה לא תפאורה לטקס יפה ומרגש. הנה מוטלות גופותינו. מה לא מבינים פה? ואיך אני לא הבנתי? והערב שלי תמידי, וטעם החיים נלקח, אבל החיים ממשיכים הרבה אחרי שהטעם נלקח מהם. ובתוך החיים חסרי הטעם קוראים דברים ומבינים דברים. וזה קרה לי כשאני ראיתי סרט שהוקרן בטלוויזיה, סרט תיעודי בשם לב מג'נין. אולי ראיתם את הסרט הזה. זה סרט על אסמאעיל חטיב, אב לשישה ילדים מג'נין, שחיילינו הורגים את בנו הצעיר, הקטן, אולי בן 11 או 12. ואסמאעיל חטיב מחליט לתרום את איבריו של בנו הקטן לילדים ישראלים. בסרט ראיתי, הסרט עוקב אחרי שלושה ילדים שנתרמו מאיבריו של אחמד חטיב, ויש ילד אחד בדואי מהנגב, ילדה דרוזית מפקיעין וילדה חרדית מירושלים. הסרט הדוקומנטרי הזה מטלטל אותי, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להודות לאסמאעיל חטיב. לא ידעתי איך מגיעים אליו, איך שולחים מכתב לג'נין, לך תשלח מכתב מראש פינה לג'נין. ואז הפנו אותי אל בומה ענבר. בומה, אב שכול, אב של יותם, זיכרונו לברכה. ולמדתי שהוא היה גם המייסד של הערב הזה, שיש לי זכות כל כך גדולה לדבר פה היום. בומה גם עזר לי להעביר את המכתב לאסמאעיל חטיב, וגם סיפר לי על פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני למען פיוס, סובלנות ושלום. והבנתי מיד שזה מה שחיפשתי, הפורום הזה, שהדרך היא הדרך של התקרבות והידברות אחד עם השני. מאז עברו 4 שנים. בשנים האלה הכרתי את הכאב הפלסטיני, את השכול של האנשים מהצד השני, שלא היה שונה שום דבר מהשכול שלי. והכרתי גם את האבל שלי. הבנתי שאין לי שום דבר נגד הלוחם שהרג את נמרוד בני, אבל יש לי הרבה נגד אותם שלא עושים דבר בשביל למנוע את החללים הבאים. 4 שנים האלה שאני פעילה בפורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, לא פשוטות, לא קלות, מייאשות ברמה הפוליטית הציבורית, וזה כולל את מערכת הבחירות האחרונה שהייתה, נתנה לי הרגשה של קצת ריחוק אפילו מדרך השלום. אני, מאוד קשה לי כשאומרים לי שאין פרטנר. אין פרטנר, אז מה נעשה? נלחם? נלחם עוד פעם? נלחם עוד פעם ועוד פעם? או שננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר. נדבר. אם אין פרטנר, אז בואו נלחם בו. נמשיך להסתובב ברחובות של הפלסטינים ולהפחיד את הילדים שלהם שהפכו להיות בעצמם לא פרטנר תוך זמן קצר ביותר. נמרוד נהרג לפני 8 שנים, כמעט 9.
רק 4 שנים אני בפורום המשפחות השכולות. רק 4 שנים, כי לא ידעתי על הפורום הזה קודם, והיום אני כאן כדי לחסוך, לנסות לחסוך מאנשים אחרים את פקיחת העיניים האכזרית כל כך שאני עברתי. אני רוצה לספר לכם שבעלי חזי היקר לא יכול להיות פה היום, כי הוא לוקח חלק בטקס שלנו בראש פינה, הטקס המקומי, הקונבנציונלי, שחלק מהטקס מוקדש לנמרוד הערב. אבל אני בחרתי להיות כאן, ואני חושבת שכל מי שאיבד או שלא איבד צריך להיות כאן כדי למנוע את החלל הבא, את השהיד הבא. תודה לירי סגב. לשמחתנו, מדי שנה גדל הטקס וכולל יותר משתתפים משני הצדדים. הטקס מועבר בשידור חי באינטרנט, והשנה התכנסו יחד בקהילות רבות בעולם, ישראלים ופלסטינים, ורבים התומכים בנו, בין היתר בברלין ובביג סר קליפורניה. חשוב מכך, פתחנו לראשונה נקודת צפייה בבג'אלה. נפנה לוידאו קצר ששלחו לנו ממש עכשיו חברינו בבג'אלה שצופים יחד בטקס. שלום, שמי נתן מתנועת לוחמים לשלום. הנה מסר מהפלסטינים הצופים היום בטקס מבג'אלה. מרחבן, שמי אחמד מבית לחם. אני נאשט في حركة مقاتلون من أجل السلام. الكثير من الفلسطينيين لم يتمكنوا من الحضور معكم اليوم أو الليلة لعدم وجود تصاريح لدخول إسرائيل، ونأمل أن يأتي اليوم الذي تسقط فيه الجدران التي بيننا وأن تتمكن من الحضور وأن ترسي الماضي معا ونبني مستقبلا مشترك. السلام عليكم. اسمي أحمد ومخنا بليتين دهيشة شليان بيت لحم. أنا بايل بتنوع دخولين لشلوم. פלסטינים רבים לא יכולים להיות איתכם היום, כי אין לנו אישור להיכנס לישראל. אבל רצינו שתדעו שאנחנו איתכם היום ומקווים ליום שבו לא תהיינה חומות בינינו ונוכל להיפגש, להתאבל יחד על העבר ולבנות עתיד משותף יחד. סלאם עליכם. סלאם עליכם. שוכר ותחיה לזבולאינה פי בית ג'אלה. نريد أن ندعو للمنصة ياسمين إخلاص شتية من كفر سالم بنت المرحوم صايل. تودا ودريشات شالوم لخبرين ببجالة. أنا רוצים להזמין לבמה את ياسمين إخلاص شتية من كفر سالم بيتو של صايل זכרו לברכה. مساء الخير. أنا منفعلة جدا كوني هنا لهذا المساء. لا يمكنني مشاهدتكم بالفعل، ولكنني أستطيع الإحساس بطاقات الآلاف الذين جاءوا ليكونوا معا، يهودا وعربا، إسرائيليين وفلسطينيين. هذا ليس بالأمر البديهي. لو أن أحداً قال لي قبل عدة سنوات سوف أصر حتى وأختار أن آتي لرواية قصتي، وهذه الليلة في تل أبيب أمام جمهور معظمه إسرائيلي، لما كنت لأصدق، ولكن للحياة قوتها تتفوق على الموت. وعن هذا أريد أن أحدثكم. ولدت قبل 27 عاماً في قرية سالم بالقرب من نابلس، ابنة ثانية لوالدي صايل ومنى. وبعد ولادتي انتبهت أمي بأن هناك مشكلة في عيناي، أخذوني إلى الطبيب واكتشفوا بأنني أعاني من أمراض في الشبكية وبأنني لا أبصر.
أنجب والدي 5 أبناء من بعدي، من بينهم واحد توفي في عمر 40 يوماً، وشقيقاً آخر محمد أيضاً يعاني من العمى. بذلت عائلتي قصارى جهدها لتوفر لنا أفضل تعليم بالرغم من صعوبة الوضع المادي، ولكن حلمنا لم يتحقق. حصل لنا أكبر كابوس في الحياة في 27 من أيلول لعام 2004. خرج والدي إلى عمله كما في كل يوم، وعندما وصل إلى الشارع الالتفافي، شارع بنوه المستوطنين، كي يتمكنوا من الحركة دون الاحتكاك بالفلسطينيين، هاجمه مستوطن وأطلق عليه رصاصة وصلت إلى قلبه فأردته مكانه شهيداً. القاتل الألماني جاء إلى البلاد، اعتنق اليهودية، استوطن لوحده في بؤرة استيطانية بالقرب من مستوطنة إيتمار. وجهت له تهمة القتل فأفرج عنه بالاعتقال المنزلي، ولكنه اختفى حتى بعد إدانته بالمحكمة. لم يتم العثور عليه أبداً ولم يعاقب. بعد استشهاد والدي أصبحت حالتي في غاية السوء. قررت أن أترك الدراسة ولا أن أفعل أي شيء. لحسن حظي والدتي كانت أقوى مني، وهي التي حافظت علي، أصرت بأن أكمل دراستي فدفعتني للمواصلة. وعندما تميزت في الامتحانات لن أفرح، ومع ذلك سجلت في الجامعة وواصلت الدراسة في البكالوريوس والماجستير في اللغة والأدب الإنجليزي. دولة إسرائيل لم تهتم حتى لمعاقبة القاتل. الشعور الأصعب بأن العدل لم يتحقق هنا، والحقد والغضب الذي رافقني يبدو أنه كان يستمر لولا أنني تعرفت على يهود آخرين. ففي اليوم الرابع للعزاء أتت أرائيلا دينوفسكي من مجموعة الكرة، وهي منظمة إسرائيلية تعمل من أجل المجتمع في الكرة الفلسطينية في الضفة الغربية، والتي أقامت مدرسة. لقد أتت أرائيلا لمصافحتي، إلا أنني طلبت منها الابتعاد عني لأنها يهودية. قلت أنا آسفة، لا يمكنني ذلك. ففي البداية صدمت، ولكنها لم تتنازل وجعلتني أتعود عليها بلطف. وبعدها التقيت بأهود كرينس من مجموعة الكرة، وقبل 3 سنوات التقيت بسونيتا ستانيسلو، عازفة قيثارة ومعلمة. قامت بتنظيم ورشة عمل للتدريب على القيثارة في مدرسة الموسيقى في القرية. أنا دعيت للورشة كي أقوم بدور مترجمة للإنجليزية. عندما عزفت سونيتا على القيثارة فجأة أصبح بإمكاني رؤية البحر. هذا عوضني عن أنني لم أذهب للبحر أبداً حتى تلك اللحظة، لأن الجيش الإسرائيلي يمنعنا من الوصول للبحر. الموسيقى غيرت حياتي. أحببت القيثارة كثيراً، وسونيتا عرضت علي أن تعلمني العزف عليها. حصلت على قيثارة بتبرع، وبدأت بالالتقاء بسونيتا وكذلك التعلم بشكل دائم معها من خلال سكايب. لقائي بأرائيلا وإهود وسونيتا عزز لدي الإيمان بالتغيير الذي يمكن للناس أن يحدثوه. الدولة خائنة، الجهاز القضائي مخيب للآمال، ولكن الناس طيبون وساعين للسلام. والموسيقى يمكنها التغلب على كل شيء. كان من المهم أن أعبر عن رسالتي هذه حتى عندما ترتكب الفظائع من قبل الجيش والحكومات. نحن الناس
يمكننا ويتوجب علينا أن نعمل من أجل السلام. وبهذه المناسبة أريد أن أشكر كل من ساهم في مجيئي إلى هنا، وأشكر أيضاً بوما أنبار الذي ساعدني أيضاً في أن أكون معكم. أريد اليوم أن أعزف عزفاً قصيراً برفقة المغنية غنانة نئمان، وهي أيضاً طالبة لسونيتا في العزف على الكيثارة. وشكراً لكم على حسن استماعكم. شكرا ياسمين. ياسمين تنضم لغنانة نئمان التي ستغني أغنية إذا أردتم مع جال مايسترو ويدو غور. תודה ياسمين. ياسمين מצטרפת עכשיו לغنانة נאמן שתשיר את השיר אם תרצו יחד עם גל מאסטרו ועידו גור. שנסון לציון, זה השם של השיר. מחול ועוד חול ועוד קצת מדבר. כשהגענו לפה שום דבר נשאר, הבתים נרסו, הבקר נאכל תחת יד אלוהים. נשארנו לבד אם צדקנו לבוא, לא ידע אף אחד. חיפשנו מקום אז מצאנו מקלט תחת עץ זיתים. אנחנו מעט כשהיינו צעירים, זאת הייתה תקופה אחרת, עוד היינו ילדים וקצת איבדנו את הדרך. אולי זה לא תירוץ מוצלח, אך לא המצאנו דבר, הכל כבר נעשה בעבר. הסתערנו מלפנים, הם התקיפו מאחור, גירשנו תושבים, סגרנו את החוב, הלכנו עם הצדק והצדק הלך, מחרנו במוסר והמוסר גם ברח. כשעלינו למטוס הרגשנו רעד בכנף, אז זרקנו עלונים לזקנים וגם לטף. היזהרו עם מטוסים ומאור לבן, וצריכו לשתות גם ברמדאן. כשהיינו צעירים זאת הייתה תקופה אחרת, עוד היינו ילדים וקצת איבדנו את הדרך. אולי זה לא תירוץ מוצלח, אך לא המצאנו דבר, הכל כבר נעשה בעבר. כשהגענו לפה לא היה כאן דבר, חוץ מחול ועוד חול
מדבר כשהגענו לכאן שום דבר לא נשאר העצים נקו אדם כבר ניגר חזרנו מותשים אך מנצחים בקרב חשנו יפים אז התייעצנו עם הרב הוא אמר שלא נדאג הוא אמר שלא נפחד אלוהים פה לצידנו אלוהים יש רק אחד כשהיינו צעירים זאת הייתה תקופה אחרת עוד היינו ילדים וקצת איבדנו את הדרך אולי זה לא תרוץ מוצלח, אך לא המצאנו דבר, הכל כבר נעשה, הכל כבר נעשה, הכל כבר נעשה. בעבר. תודה ליסמין. לפעמים נראה שאין תקווה לשינוי המציאות. אבל אם נבחן סכסוכים אחרים, נגלה שלא אחת השינוי בא במפתיע, ברגע שהרוב כבר איבדו אמונה. התרגשנו לקבל מסר של שלום ותקווה מאחד ממנהיגי המאבק באפרטייד, ומי שהוביל את ועדות האמת והפיוס בדרום אפריקה, הארכיבישוף זוכה פרס נובל לשלום, דזמונד טוטו. Dear friends, Palestinian and Israeli, who have chosen to attend this special joint memorial ceremony. The past year has witnessed more casualties, more suffering, more grief, looking at one another only through weapon sights. Israelis and Palestinians cannot see the pain or the hope on the other side, separated by fences, checkpoints, and an array of psychological barriers, Israelis and Palestinians cannot hear each other's cries. People seem to find it easier to resort to violence if they can't feel the damage they are doing, if they cannot see the innate humanness in their so-called adversaries. Violence begets separation. Separation begets more violence, and fear only generates more fear. Competence for peace seeks a way out of this whirlpool of death. The Parents' Circle, Families Forum, wants no other families to suffer an unnecessary and unbearable loss. This ceremony is a crucial step toward the breaking the mental barriers that divide us. It brings people together in pain, in their most difficult moments, once again to see the other as a human being, to listen, to feel, and so to overcome fear. The Parents' Circle, Families Forum, believes, as I do, that reconciliation is a prerequisite to achieving sustainable peace. It proves through its activities that the process of reconciliation is possible even among those who have suffered grievously. Competence for Peace emphasizes it is acting together in a non-violent manner to heal wounds of the past and prevent more casualties
and grief in the future. If change seems impossible, consider our experience in South Africa. Our peaceful transformation did not fall out of the sky. Much as God helped make it possible, our peace was the choice of so-called ordinary people, people just like you and me. You and you and you and me. You can make it happen in Palestine and Israel too. I congratulate you on your part in a brave and important initiative, and I assure you of my prayers and deep caring for both Israelis and Palestinians. Do remember, we are members of one family, the human family, God's family, all of us. God bless you, you healers of the Holy Land.
תודה רבה. תודה לחברי להקת הקולקטיב ששרו את Happiest of All Memorial Days, רועי ריק, עידן רבינוביץ', רועי רבינוביץ', יוסי מזרחי ועמנואל סלונים. אדו מודיר אל-מכתב אל-פלסטיני למנתד אל-עאילת אל-פקלה אל-פלסטיני אל-ישראלי, אל-סייד מאזן פרג, אבן אל-מרחום עלי פרג רחמה אללה. אנו מזמינים את מאזן פרג', המנכ״ל הפלסטיני של פורום המשפחות השכולות ובנו של עלי, זכרו לברכה. אז אם אנחנו הרבה, למה אין שלום? אסמי מאזן פרג', מוחיים דהשה, בית לחם. ולדתו ותררעתו פי מוחיים דהשה ללאג'יין הפלסטיניים. ומוג'רד אנתו לדה לאג'ה פי ארדק. יעני אנקה סופה תתשרב לג'ו. ותועני מנדו ליום אלאוול. פי חייתק מן הנקבה. תלק הנקבה. אלתי הג'רת ושרדת שעבום באקמלה. من أراضيه وحقوله وبيوته والأهم أنها حرمته الحياة حتى يومنا هذا فما زال الشعب الفلسطيني يحلم ويحب ويعشق الحياة حتى لو لم يستطع إليها سبيلا كبرت في ظل هذا التاريخ الثقيل وأنا أحمله على أكتافي والتحقت مثلي مثل كل الشعب الفلسطيني في الانتفاضة الأولى لأكون جزءاً من هذا النضال ضد الاحتلال لأطالب وأناضل من أجل حريتي وكرامتي حياتي التي سرقت مني تعرضت للسجن لأكثر من 3 سنوات تخيلوا أن يخوض طفلاً في 15 من عمره في تجربة السجن والتحقيق القاسي والأهم من كل هذا ماذا سيحدث بعد وحالة الخوف والترقب في مكان مظلم موحش قاسي هذا هو السجن الذي أرادوا أن يعاقبونا أو يمنعونا من إعلاء أصواتنا ولكن لم ولن ينجحوا لأننا أصحاب قضية وفكرة وحلم فزادت المعاناة بخسارتي لإنهاء تعليمي وبناء مستقبلي أنا لم أخطر أو أقرر أن أكون في السجن إلا أن هذا هو معنى أن تعيش تحت الاحتلال ولم تتوقف المعاناة عند هذا ولم أكن أتوقع أنني سأكون يوماً ما أعيش مع ألم ومعاناة ستعيش معي ما حييت ففي 10/4/2002 تلقينا خبر استشهاد والدي على أيدي قوات الاحتلال عندما كان في طريق عودته للبيت حيث أطلق الجنود النار عليه بدم بارد والدي كان في سن 62 من عمره عندما هجر من في سن 6 من عمره عندما هجر من بيته وقريته ووجد نفسه لاجئ وأمضى حياته كلها لاجئ يعاني يتألم كان يحلم أن يبني بيتا وعائلة وأن يحميهم من قسوة الحياة التي تجرعها ولكن كيف تحمي أو أن تبني عائلة وأنت تعيش تحت ظلم القوانين العسكرية استشهد والدي في 62 من عمره بعد هذه الكارثة التي حلت بي بدأت رحلة جديدة مريرة بطعم الثكل والحياة التي يجب أن نكملها بشكل طبيعي ولكن صدقوني لا يوجد شيء طبيعي بعد هذه المعاناة بدأت أبحث عن خيارات ماذا سأفعل ما الذي يمكنني أفعله أين سأوضع معاناتي وألمي حزني خوفي أكثر
من عامين وأنا في حالة الصراع نفسي وعقلي، ولكن بعدها وجدت نفسي مدعوًا لأجلس مع عائلات ثكلى من الإسرائيليين، واستغربت جدًا أن أذهب وأجلس معهم، لأنني طوال حياتي أعرف الإسرائيليون إما مستوطن أو جندي أو رجل مخابرات، لم أعرف غير هذه الصورة، ولكن قررت أن أذهب، وفعلًا وجدت صورة جديدة لم أكن أعرفها ولم أسمع عنها ولم أقابلها من قبل، وبدأت رحلة المصالحة مع الذات ومعرفة الآخر واكتشافه، والأعمق أن تبدأ رحلة الشراكة في الألم والمعاناة حتى لو أننا نختلف في أسباب المعاناة. ومنذ ذلك الوقت وحتى يومنا هذا كرست حياتي من أجل هذه الرسالة المقدسة والتي تبعث الأمل، حتى وإن كان كل ما حولنا يدفعنا لليأس، لن ولم نفقد الأمل ما دمنا نتنفس. وشكرا. תודה מאזן. שוכר מאזן. המלחמה בקיץ האחרון הייתה הקטלנית ביותר עד כה ברצועת עזה. גם בישראל גבתה המלחמה מחיר כבד, והייאוש הפך מנת חלקם של עוד רבים משני הצדדים. אך אנו יודעים שבעזה, כמו בישראל, רוב בני האדם מבקשים לא מוות והרס, אלא חיים של חירות, ביטחון וכבוד. הסרטון הבא מביא כמה מקולותיהם. الحرب في الصيف الماضية كانت أكثر دموية حتى الآن في القطاع، كما أن الحرب جبت ثمنا باهظا في إسرائيل، واستولى اليأس على الكثيرون من الطرفين. ولكن نحن نعرف أنه في غزة كما في إسرائيل يعيشون بشرا لا يطلبون الموت والدمار، بل الحياة والحرية والأمان والاحترام. المقطع القادم يعرض بعض المقاطع التي تعبر عن أصواتهم. السلام عليكم، أنا أسمى من غزة. السلام عليكم، شلوم عليكم، أنا هاي من غزة، كل عام وانتم بخير. السلام عليكم، أنا اسمي إبراهيم مزروع من سكان دير البلح وسط قطاع غزة. بهدي مقابلتي هاي بمناسبة يوم الذكرى. أمنيتي في الحياة إنه الشعبين يعيشوا في سلام وبأمان، إنه يعم بالسلام على البلد بالجانب الفلسطيني والجانب الإسرائيلي، كذلك أطفالنا يعيشوا بأمان وباستقرار، إنه يعيشوا بحياتهم الطبيعية كباقي أطفال العالم. بتمنى إنه كمان إنه الشعب الإسرائيلي يضغط على حكومته إنه يفتح المعبر ويفتح الحصار، يرفع الحصار عن قطاع غزة. أبوي علمني على السلام، إنه يكون عندنا على الأقل أمان زي ما هم بتمنوا لإلهم السلام، الاستقرار. إحنا ما بنتمنى غير الأمان الاستقرار لإلنا، والعدالة تكون واردة. ما بدنا حروب، ما بدنا دم، بدنا يوقفوا هذا الإشي. بتمنى في المستقبل إنه يعم السلام بين الشعب الإسرائيلي والشعب الفلسطيني. أطفال يعيشوا بسلام، أطفالنا يعيشوا بسلام، أطفال العالم كله يعيشوا بسلام. جينا نغني للحرية، للمحبة، للإنسانية. جينا نغني للحرية، للمحبة، للإنسانية. للي بيعشق تراب بلاده، للي بيعشق السلام. ندعو الآن يا لارا عنان، عضوة منظمة صوت آخر، شقيقة المرحوم براك. אנו מזמינים את יעלה רענן, חברת קול אחר, אחותו של ברק, זכרו לברכה. מיועד לגבוהים. יום הזיכרון לברק. ושוב ישבתי באזור החמים,
המיועד למשפחות השכולות. ושוב המילים בטקס יום הזיכרון בגן החמישה בערד היו לא רלוונטיות. ראשת העיר ערד, שם גדלתי, אמרה שהיקרים שלנו הם גם היקרים שלה, שזו מדינתנו, שהאויבים שלנו עדיין סביבנו, ועלינו להיות נחושים וחזקים מולם, שעדיין המלחמה נמשכת. ואצלי בראש יש רק צעקות, מספיק, שטויות. דם החיילים הוא זול למנהיגים שלנו, בכלל דם הוא זול למנהיגים שלנו. יש דרך אחרת, מזמן הייתה. שעה קודם, כמו בכל שנה, הלכתי לקבר עם משפחתי, בעלי ובניי, שמעולם לא הכירו את אחי. על ידו קבורה אמי, מתה מלב שבור. חלתה בסרטן 3 שנים אחרי מותו של בנה הבכור והיחיד. רק בת 45 במותה. המשפחה, מה שנותר ממנה, התפרקה. נשארנו 3 אחיות ואב. האבא התחתן מיד עם אישה שלא רצתה לראות או לשמוע על המשפחה שלנו, ואת אבא ראינו פעמיים בשנה מאז. אחיותיי נכנסו לריב ולא ידעו איך לצאת ממנו למשך שנים. לא זכינו להעניק לילדינו סבא וסבתא. כשמאבדים ילד, הכל נהרס. אח שלי, ברק, נולד להורים צעירים ברחובות. בדיוק שנה לאחר מכן נולדתי אני. מתנת יום ההולדת שלו. חגגנו את כל ימי ההולדת ביחד, היינו קרובים מאוד, אולי אפילו קרובים מדי, עם כל החברות והקנאה שקשורה לאחים כמעט תאומים. שמחתי כשהתגייס וסוף סוף נתן לי להיות הבחורה בבית. ואז, ביום הזיכרון לשואה, חזרתי מבית הספר וראיתי שורת מכוניות מחוץ לבית. הבית המה אדם. בהיסטריה חיפשתי את אמא, והיא סיפרה לי שאח שלי, שברק, מת בצבא. לא ייתכן. אבא נלחם במלחמת יום כיפור 7 חודשים וחזר חי. אז איך זה? שללא מלחמה, האח מת? את רגע ההודעה אף אחד אף פעם לא שוכח. כמה ימים לאחר מכן אמרו לנו שהוא התאבד. השאיר מכתב לאמא. ילד בן 18, שלא ידע לומר, אני לא יכול להיות פה יותר. לא רציתי בנים. נולדו לי 3. התגייסו אחד אחרי השני, בכל פעם 3 שנים של ציפייה להתקהלות על יד הבית. למדתי ונסעתי לארצות הברית לעשות דוקטורט. את עבודת השדה עשיתי כמורה בבית ספרו של אחמד דרוויש, אחיו הבכור של מחמוד. רציתי להכיר טוב יותר את שותפיי למדינה, הפלסטינים אזרחי ישראל. ידעתי תמיד שאני רוצה לעשות שינוי בחברה, אבל אני בעצמי הופתעתי כשבגיל 30 ומשהו, בשובי ארצה, נקלעתי בפעם הראשונה בחיי ליישוב בדואי לא מוכר, לא רחוק מביתי שבנגב. כאילו לא היה שם תמיד, לידי. רק אז הבנתי לראשונה את עוצמת הרוע של המדיניות אשר הייתה אמורה לייצר לי מדינה יהודית. נושא הכפרים הבדואים הבלתי מוכרים נהיה לאחד ממוקדי החיים שלי. לימדו אותי צניעות, להקשיב ללב ולכאב של האחר, לאפשר להם להוביל אותי בדרכם. זכיתי בכך שמעגל החברים שלי כולל יהודים וערבים ללא הבחנה. מקרוב כל כך אדם נהיה אדם. ללא משמעות לקבוצה האתנית שלה הוא נולד. במלחמת עזה הראשונה, אני יודעת שנתנו לה שם מבצע עופרת יצוקה, אבל אני קוראת לה בשמה אמיתי, מלחמת עזה הראשונה. הכניסו את הבן הראשון, יותם, לתוך הרצועה. במשך כמה שבועות שנמשכו כמו נצח, לא שמעתי ממנו. בסיוטי המתמשך חוויתי את יום ההודעה, שוב ושוב ושוב. מצאו אותי הכתבים. אחת שבאופן קולני מתנגדת למלחמה וגרה בעוטף, ועוד יש לה בן, חייל במלחמה. ראיינו אותי. בת משפחה קרובה אמרה לי, איך את יכולה לדבר ככה נגד המלחמה? האנרגיות שלך יגיעו לי אותם, הוא ייפגע בגללך. לילה-לילה הייתי שוכבת ערה, חושבת על הבן שלי, איפה הוא? מקווה שייפצע קל וייצא משם.
חושבת על כך שיש בידו נשק, שישמור על עצמו, וחושבת על האימהות האחרות, שם, מעבר לגבול, ולילדים שלהם אין נשק, ואין ממד, ואין לאן לברוח. במלחמת עזה השלישית כבר גרנו בכיסופים מיישובי הגדר, וכבר זכיתי בבת, והיא בת שלוש. ואני וכל האימהות של הגדר ברחנו מהילדים שלנו למרכז הארץ. שם האנשים טובים אפשרו לנו לעבור את המלחמה בלי הפחד של הטילים שבאים לפני ההרתעה. מצאתי שאין ביכולתי, לא חשוב כמה אני מנסה, להעביר במילים את הזוועה של הפחד של חיים ביישובי הגדר. את התושבים, את הבתים של תושבי חאן יונס אני רואה מהבית. בימים אביביים זה נראה יפה על רקע הים. ובמלחמה, מהבית ראיתי רק פחד. בום! הנה עמוד העשן, אחד נפל אצלם. בום! הפעם אצלנו. בום! איפה? מי נהרג הפעם? בחוג בית, כדוברת של עושים שלום, אמרו עליי שאני נס. איך ייתכן שאדם ממשיך להחזיק ברצון לשלום והיא חוותה כך מלחמה? ואני חושבת, איך אדם יכול לחוות כך מלחמה ולא לזעוק לשלום? אני לא אחזור לימי הזיכרון בערד. את מקומי אני מוצאת כאן, איתכם, עם אנשים שמתעקשים לייצר יחד עולם אחר. תודה. תודה יעלה. אני חבר הנהלה בפורום המשפחות השכולות. לפני שנתיים הזמנתי לדבר בטקס הזה, ומאז התחלתי להיות פעיל בארגון לוחמים לשלום. אני אחראי על קבוצת בית לחם ירושלים. אני מאוד פעיל בארגון הזה, עובדת מולי מיטל, שהיא שותפה לדרך הזאת, ואני גאה שאנחנו עובדים ביחד ויש לנו שותף פעולה. תודה, ג'מיל. אני וג'מיל עובדים ביחד כבר שנתיים. שמעתי אותו מספר הרבה פעמים על אח שלו, אח שכול. ורק רוצה להגיד שאחרי שנתיים של עשייה מרובה, אני מאוד מתרגשת ומאוד מחזק אותי לעמוד כאן איתך. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכם שאתם כאן. אנו מבקשים גם להודות לקרן רוזה לוקסמבורג בישראל, שתומכת בטקס זו השנה החמישית ברציפות, ולמר צפריר כהן, ראש הנציגות בישראל, לפורום ZFD על תרומתם הנדיבה, לשוברים שתיקה על התרומה והסולידריות, לבומה ענבר, הוגה ויוזם הטקס הראשון, אביו של יותם, זכרו לברכה, לכל האמנים שהתנדבו להופיע השנה, ולעידן טולדנו על הניהול המוזיקלי, לסוניטה סטניסלב, למתרגמים המופלאים, אחמד ג'אפרי, לארי לאסטר, שושנה לונדון ספיר ומוסטפה סף, לדידי רמז וללהב הלוי על קידום הקמפיין והליווי רחב הלב, לגלעד תנאי על העזרה בגיוס הכספים, ליעקב סליב, לחני ורדי על התאורה, לאהרון שם טוב ולרני עיניו על הצילום, לטיילור וי-ג'יי ולאבי בלכרמן על השידור באינטרנט, לאורי אבנרי ולאדם קלר, לאנשי מרכז הירידים, עדי, רון ואייל. וכמובן, תודה גדולה לקובי אבן חיים שהפיק את הערב במסירות גדולה, לאנשי צוות הטקס היקרים, מאיה חסקל,
יונה ברגור, ריקי לוי, בן יגר, עלית מיכאלי ובמיוחד למוחמד עוודה ולנטה אוסנת. על התקשורת, תמר חלפון, דיוויד וילנר, שרון קלימי משייקר ובמיוחד למאיה אפשטיין. למנכ"לים, אורי בן אסא, סולימן חטיב, דובי שוורץ, מאזן פראז'. על הבימוי של הטקס כבכל שנה, חן אלון. ומעל כולם, למי שהובילה את הפרויקט ואחראית על כל הערב הזה, מאיה כץ. ולכל שאר הפעילים המסורים והמופלאים של לוחמים לשלום ופורום המשפחות השכולות, שתרמו המון מזמנם ומכישוריהם לערב הזה. هذا أصبح تقليداً أن نختتم المراسيم مع غناء نساء جوقة شيرانا من المركز العربي اليهودي في يافا. זו כבר מסורת שאת הטקס שלנו חותמת שירתן של נשות מקהלת שירנה מהמרכז הערבי-יהודי ביפו. נורית ללוש, סהרב אבו לסן, ריקי לוי, נירית וולפסון, ריקי לוי, אליס אבד, קלר דיב, לירון ריובני, רקפת לפיד, עליה חטאב, עדה אנדרון, בדריה בוחרי, עירית אהרוני, דליה קבע, מיקי אורן, פיבי צדוק, סעד ג'בראן, בולין עודה, אמל אבו רמדאן, ריחן מנאל חורי, ג'ינה ספליופולוס שיבלי, פיתוח קול שירין דניאל, ליווי מוזיקלי וניהול אומנותי עידן טולדנו, והמנצחת והמעבדת המוזיקלית מיקה דני. המילים לקוחות מתוך השיר "לא גידלתי את בני להיות חייל", שנכתב בארצות הברית בזמן מלחמת העולם הראשונה לפני 100 שנה.
מה השתנה?
תודה רבה למקהלת שירנה. שוקרן. רגע לפני שאנו חוזרים איש איש לביתו, חשוב לנו לומר עוד פעם אחת שעבורנו המשפט במותם ציוו לנו את החיים אינו קלישאה שחוקה אלא קריאה לפעולה. פעולה שחותרת להפסיק את ההרג, להפחית את הניכור, לטע תקווה. אנו מזמינים אתכם להצטרף כבר בשבועות הקרובים לפעילויות מתוכננות ברחבי הגדה ובישראל. حفل المراسم هذا أقيم تطوعاً وتكاليفه باهظة. يسرنا أن تتبرعوا لتغطية النفقات لمزيد من التفاصيل حول كيفية الانضمام ودعم الحركة والمشاركة في فعاليتها ستجدونها لدى الخروج من القاعة. وشكراً. טקס זה נערך בהתנדבות ועלויותיו רבות. נשמח לעזרתכם בכיסוי ההוצאות. עוד פרטים על איך ניתן לתמוך ולהצטרף לפעילויות תמצאו בדוכנים ביציאה. תודה רבה.